אבוקסיס, על הכדור טוב, רייס מרחיק של ביתר, זה פשוט שער נפלא של בלילי ב-2-0. כדור בפולי, כדור יפ, מטווח כזה לא תראו בכל משחק, לא בכל יום ולא בכל שנה. איזה שער מדהים. רייס נוגע את הכדור החוצה, חצי יעד של בלילי, מסובב את הגוף ויורה את זה. זה שער של אלוף, לא יאומן. אני ראיתי הרבה שערים בחיים שלי, גם בארץ וגם לא בארץ. אני חושב שזה אחד השערים היפים שראיתי בכדורגל, מאז שאני רואה כדורגל.